זאת אלה, הבחורה הכי יפה בשכבה, יפה מבפנים, רק שהיא כל כך שקועה בעולם שלה שאף אחד לא באמת רואה אותה חוץ ממני. אני כל הזמן אומר לה שיש בה משהו מיוחד ושלא תפחד, כי זה בטח נהדר. היא גם שרה, אבל היא כזאת מופנמת שהכל קשה איתה. מה את הולכת? ואני באמת חושב שאם יש מישהו שיכול לשנות את העולם, זאת היא. היא רק צריכה לא לפחד מהעוצמות שלה. גיא, החתיק. זכר אלפא, כמו שהוא חושב. כדי להגדיר את עצמי כזכר אלפא של התיכון, אני צריך לצאת עם הנקבה שלי תחת. אבל קולטים שהוא מתאמץ ומריחים את הזיעה שלו עד כאן. תחזיקי חזק לכן שאני טוב טוב, כי אני הולך להפיע עליך את כל הקסם שלי. למה אני בקוסם? הוא האח הצעיר של אלה, אבל מתנהג כאילו הוא הראשון בכל דבר. כמה שהיא רגישה, הוא תמיד אומר את מה שאף אחד לא רוצה לשמוע. חוערת. גיא. בן אדם צריך לנוח קצת כדי שלמישהו באמת יהיה כוח אליו. ליאו, ההורס של השכבה. מכירים את זה שמישהו נכנס לחדר והאוויר עומד, שנהיה שקט כל כך שאפשר לשמוע את המחשבות של כולם? מה זה הדבר המדהים הזה? של הבנות בעיקר. לא שאני מקנה, אבל הוא מושלם מדי. חתיך, ספורטאי, יודע הכל, לא אנושי. קראתי מספיק בשביל לדעת מתי מגיע משהו אחר. עכשיו, ממש לא אכפת לי אם הוא טרול או איש זאב. העניין הוא שאם הוא בא בגלל אלה שלי, אני לא טוען לפגוע בה. אם יש דבר כזה מלכת הכיתה, זוהר היא אלילת השכבה. ליגת על, גם יפה וגם אלופה. ועוד בסייף, לא סתם. נבחרת עברה את המבחן, אם אתה מבין למה אני מתכוונת. מהבנות האלה שהכל קל להן? זאת אומרת, להיות הבת של המנהל לא נראה לי פשוט. בשביל זה קראת לי? אבל אני מחזיק ממנו. זה קשה להשגה, אה? כשהתפיסה, אה? גיא, סימן אותה על ההתחלה. אם אני מצח, להיות יפודית. נראה לי שתעשה לו בית ספר. בכל זאת, נצר לשושלת גרעין. נולדה למעורה. הבנת שזה לא לסנן, סליחה. סושי, הבריון של הכיתה. אלף, בפנים הוא נשמה תאורה. הוא רק כל כך לא מסונכרן על מה שקורה, הוא תמיד עושה בלגן כדי שלא יחשדו בו שהוא לא מבין עניין. אני לא עושה משהו מיוחד. סושי, מתחת לשרירים הוא לב זהב. אם הוא יפסיק לפחד להיות חלש, הוא יהיה אחלה גבר. חוץ מזה, אני חושד בו שעם כל הרעש שהוא עושה, הוא לא עשה את זה עם אף בת. הוא לא רק מחפש אהבה. ניקי. ניקי נקניקי האחברה, כמו שסושי קורא לה. נקניקי? אף אחד לא סופר אותה. האמת, אם אתה מסתכל עמוק, את קולט שהיא עוד תפתיע. בקטע של שקטה שקטה, עד רגע האמת. היא עם הטיפוסים האלה שלא נלחצים ממה שהסביבה חושבת עליהם. לפעמים אני די מתענה בה. וזה עומר, המוזר של השכבה. אני צריך לשירותים כבר, אני מצביע שם. הוא קצת חי במציאות מקבילה. אני חושב שמתתי וחזרתי איכשהו חזרה. אולם צוחקים עליו. ידעת שאתה ככה? אני אתן לו. אבל הוא יודע שמה שהוא אומר זה נכון. אני פוחד שהוא יפגע בך, את לא רואה איך הוא מסתכל עלייך? אני ואת ביחד. מה? הוא רק צריך למצוא את הדרך להיות מקובל. אי אפשר כל הזמן לדעת לבד. בקיצור, הוא צריך להתבגר אם הוא לא רוצה להישאר מאחור. כמה שהוא לא אוהב ומקשיב, בנות רוצות עוד דברים, מסתבר. עומר זה אני אגב, ולא ממש אכפת לי מכל הבנות. אכפת לי רק מאחת.